אז קראתי להרצאה איפה הילד באמת אני שזה מאוד מתחבר למה שכרמלה סיפרה הרבה פעמים ככה יש אי ידיעה מה בדיוק איך בדיוק איזה הבחנה מה הילד יודע מה הוא לא יודע מה אנחנו משתפים אותו ומה לא כהורים כאנשי מקצוע איך אנחנו קוראים לדבר הזה ובאמת ההרצאה תדבר על דילמות שונות לגבי השיתוף של ההבחנה ועל התפתחות זהות אני ככה באמת אביא כל מיני מושגים מהתחום שלי של לימודי המוגבלות ואנחנו נתחיל. הבאתי כזה? זה עובד? לא? כן? לא. רואים? הפתעות? רגע. פה משהו טוב, אז נתחיל מעצמי. אז ממש התלבטתי, ככה, הכנתי את ההרצאה, בדרך כלל אני פותחת עם התמונה הזאת שלי, ואמרתי די, כאילו מספיק. מספיק עם התמונה הזאת, לא בא לי לעוד פעם, מטוטם סיפורים, ואז אתמול לקחתי את הבן שלי הקטן לגן, ובדרך הביתה הלכתי בכיף על המדרכה, ופתאום חבטתי את הראש בשער חניה שהיה כזה בזווית שהיה נראה לי שאני עוברת אבל לא ממש עברתי וכל היום כזה הסתובבתי עם כואב לי הראש כואב לי העין וכמה אני מסכנה ובאמת זאת אומרת זה משהו מוכר גם המכות גם הנפילות זאת אני בגיל פחות משלוש אני לא רואה שום דבר העין שאני רואה בעין שמאל מחוזה בפלסטר זה מצולם בגבעות הכורכר בנס ציונה ליד הבית שלנו עד היום ומי שמחזיקה אותי היא כמובן אימא שלי לא יודעת כמה רואים טוב אבל רואים כמה היא מחזיקה אותי זאת אומרת אני נשענת עליה ידיים מאוד כזה קפוצות ואני מניחה שהיא מסבירה לי על האירוס היפה שלנגד עיניה אבל לא לנגד עיניי ובאמת הרבה מאוד שנים הסתכלתי על התמונה הזאת וראיתי את עצמי, ראיתי את ניצן, הילדה הקטנה שעד גיל שלוש לא ראתה כי העין שלי הייתה מכוסה בפלסטר, העין שאני רואה בה בגלל אבחנה לא נכונה ואז באמת ככה תמיד המיקוד שלי היה הסתכלות על הילדה הזאת וברור שאני הולכת לדבר על ילדים עם מוגבלות אז אני חושבת שככה אני תמיד מביאה גם את עצמי לפני כמה שנים הייתה לי זה ש... שהיא שיחה עם אימא שלי שגרמה לי ל... להבין שבעצם אפשר להסתכל על התמונה הזאת משתי נקודות מבט ושתי הנקודות מבט האלה הן שונות מאוד נקודת המבט של ההורים ונקודת המבט של הילד עצמו כלפי המוגבלות ובאמת ככה אימא שלי אמרה לי משהו בסגנון כזה מה היה כל כך קשה איתך בשנים הראשונות לא ידענו מה יהיה אני כאילו לא יכולתי לשער שכך כי באמת ברגע שאובחנתי מחדש והורידו לי את הפלסטר והצלחתי לראות בעין אחת בסדר באופן יחסי אז לא ממש היו לי איזה שהם קשיים או בעיות מיוחדות נגיד שאני חושבת שעשו את החיים יותר קשים להורים שלי אבל uh, זה הוכיח לי כמה באמת הפרספקטיבות הן שונות ובאמת ככה פרספקטיבה של הורה ופרספקטיבה של ילד הן פרספקטיבות uh, שהן נקודות מבט שונות בתוך המשפחה הן נקודות שונות, מבט שונות על המוגבלות ואני חושבת שבהרצאה בעצם אני מדבר הרבה על זה אבל כדי באמת ליישר <coughs> קו אז אני אתחיל מהבסיס בסיס של לימודי מוגבלות ואני מתנצלת למי ש... מכיר ככה וכבר יורק את המודלים אבל חשוב לי באמת לעשות הבחנה כי אנחנו נדבר על המודלים השונים בתוך ההרצאה ובעצם בלימודי מוגבלות אנחנו מדברים על שלושה מודלים עיקריים שהראשון הוא המודל הרפואי הוא בעצם לא ממש היה אף פעם מודל מי שהגדיר מה שהיה בהתחלה זה המודל הרפואי זה מי שהמציא את המודל החברתי שזה כבר אנשים עם מוגבלות בעצמם בשנות השמונים של המאה העשרים והם אומרים כל מה שהיה עד עכשיו הייתה תפיסה בעצם של מודל רפואי התמקדות בגוף של הבן אדם במה צריך לתקן, לתקן בו איזה תפקוד איזה מערכת והגישה הזאת באמת מאוד מסתכלת על מוגבלות כעל טרגדיה כשהפתרונות שהיא מציעה הם באמת פתרונות שקשורים לתיקון של הפרט תיקון של הילד, תיקון של התפקוד שלו, זה ככה מתחבר כי הגדולה שלי עם הפרעת קשב לא פשוטה והיא אמרה לי השבוע, שאלתי אותה אם היא רוצה לחזור לטיפול תרופתי והיא אמרה לי, אמא את לא מבינה אי אפשר לתקן את זה, <laughs> אז אמרתי לה, אני מבינה שאי אפשר לתקן את זה, אז באמת ככה הרבה מאוד פתרונות של תיקון אבל, אבל לא תמיד, בכלל יש את האפשרות uh, לתיקון ואולי גם צריך לדעת שבכל תיקון יש איזשהו מחיר המודל השני הוא המודל החברתי כמו שכבר אמרתי הוא מודל שבעצם הביאו לעולם אנשים עם מוגבלות בעצמם באנגליה בארצות הברית ככה בשנות ה-80 של המאה העשרים והם אומרים סליחה כל מה שהיה עד עכשיו התייחס רק לדבר אחד התייחס ללקות לקטע הביולוגי אורגני פיזיולוגי ואנחנו רוצים להגדיר את הבעיה מחדש אם המודל הקודם אמר הבעיה זה בגוף אנחנו אומרים הבעיה היא בחברה הבעיה היא בחסמים הבעיה היא בזה שהחברה בעצם עוצבה בדמותו של האדם הממוצע שהוא גבר הוא לבן יש לו את כל היכולות אין לו שום מוגב, מוגב, מוגבלויות כאלה ואחרות ובעצם הטענה המרכזית של המודל הזה היא שמוגבלות היא הבניה חברתית זאת אומרת שהכל מובנה חברתית והפתרון שלנו זה בעצם לתקן את החברה, לתקן את מנגנוני החברה, אנחנו רואים השפעות מאוד משמעותיות של המודל הזה בחקיקה בעולם ובישראל של חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות וככה באמת פתאום התמקדות החוצה בהנגשה של הסביבה בהתאמות בתעסוקה או בהתאמות בבית ספר הרבה מאוד ככה תוצרים שאנחנו רואים במדיניות היום ובחקיקה קשורים למעבר הזה מהמודל הרפואי למודל החברתי אבל המודל החברתי גם הוא בעצמו לא מספיק נותן ככה הסבר לכל הסוגים לכל סוגים המוגבלויות מה שכן הוא מאוד מאוד אפשר את המקום של שיח בין אנשים עם מוגבלות לבין עצמם מקום שכמעט לא היה קיים לפני כן המפגש הזה של אנשים באמת שלפני כן גם לא ראו את עצמם כחלק מאיזושהי קבוצה מה הקשר שלי בחורה עם לקות ראייה לשירה שיושבת כאן סטודנטית שלנו שדובר בפאנל שמתניידת בכיסא גלגלים יש קשר? אוקיי זה הרבה שנים לא היה נראה שיש לנו משהו במשותף <אם> <אם> אבל באמת המודל החברתי בא ואומר הבעיה היא לא בגוף הבעיה היא בחסמים החברתיים ואם תדברו ואני מניחה שיש פה באמת אנשי מקצוע שפגשו ודיברו עם מספיק ילדים ואנשים עם מוגבלויות מכל הסוגים ופתאום רואים את הרוחב רואים את ה... באמת קווי רוחב של החסמים שמשפיעים על החיים של כולנו. באמת מתוך השיח הזה נולד המודל השלישי שנקרא המודל האפרמטיבי, אפרמטיבי מהמילה אפרמיישן לאשרר את הזהות והמודל הזה אומר אוקיי המודל הזה אמר הבעיה בגוף, זה אמר הבעיה בחברה, למה בכלל לדבר על בעיה? בואו נדבר על זהות, מוגבלות היא זהות לאנשים, מוגבלות יש זהות שבאמת ככה דומה אבל גם שונה ועל זה נדבר עוד מעט לאנשים מקבוצות מיעוט אחרות אנשים שחווים ביום יום שלהם הדרה, אפליה, התמודדות הרבה פעמים עם סטיגמה וגם התמודדות באמת עם השאלה המאוד גדולה הזאת מה אני מספר על עצמי? אוקיי, איך אני מציג את עצמי? יכולתי לעלות על הבמה ולא להגיד שום דבר על זה שיש לי לקוט ראייה אולי חלק היו שמים לב לפזילה שלי אולי בכלל לא אבל עשיתי את הבחירה הזאת, זאת אומרת, כן היה לי איזשהו צורך לשים את זה על הבמה, טכנית ממש על הבמה, וזאת שאלה, זאת אומרת זאת באמת, זה בדיוק ההתלבטות הזו שהתלבטתי כן להציג את זה, לא להציג את זה, זה כן משהו שתורם, זה לא משהו שתורם, התלבטות שאני חושבת באמת הרבה ילדים ואנשים עם מוגבלות חווים ממש ככה באופן יומיומי, עד כמה אני חושף, מה אני מספר האם אני מספר על עצמי דברים, לא, כאילו למה שאני מספר דברים שהם קשים או שהם רעים או שמישהו אחר חושב עליהם כטרגדיה כי המודל הרפואי אמנם ישן אבל הוא הכי נפוץ והוא הכי שכיח ורוב האנשים גם אנשי המקצוע גם ההורים גם הילדים עדיין חושבים במשקפיים של מודל רפואי אז למה, כאילו אם אני יכולה לעבור ככה אולי עדיף בכלל לא להזכיר את זה ועל זה אנחנו נדבר. אז אמרתי שהמושג שאני אתמקד בו זה המושג של זהות מוגבלות חשוב לי להגיד שהוא מושג חדש גם בתוך, בתוך התחום שלנו של לימודי מוגבלות בעצם אפשר לראות אותו בשיח המקצועי ככה בעשור האחרון ובאמת אני רוצה לשים את זה בקונטקסט שאנחנו מדברים על זהות מוגבלות זה קצת כמו להגיד זהות מגדרית מהי הזהות הזאת או זהות אתנית מהי הזהות הזאת אז זהות מוגבלות מה זה הזהות הזאת וזה בהחלט נשמע מה קשור מאיפה זהות כאן אז אחד הפסיכולוגים ככה שאני מאוד מאוד אוהבת לקרוא בלימודי מוגבלות נקרא דנה דן אומר שזהות מוגבלות זו תחושה חיובית של העצמי ותחושה של קשר לאנשים אחרים עם מוגבלות. אוקיי, תחושה חיובית, זה נשמע, נשמע טוב, אבל אנחנו יודעים כמה הרבה פעמים, אתמול שחבטתי את הראש בשער בחניה ממש לא הייתה לי שום תחושה חיובית של זהות מוגבלות. הייתה <laughs> <laughs> לי תחושת באסה מאוד מאוד גדולה. אז זה יכול להיות, אוקיי, נחמד כאן כמשפט, אבל איך מגיעים לזה? נדבר על זה. וטובין סייברס שהוא גם תיאורטיקן זכרו לברכה בלימודי המוגבלות ככה עם כתיבה מאוד מאוד משמעותית מדבר על זה שזאת קטגוריה חברתית שהיא גמישה והיא נזילה זאת אומרת היא יכולה להשתנות למשל יהיו סיטואציות שאני לא אגיד שום דבר על המוגבלות שלי ויהיו סיטואציות כמו כמוהן שאני אפתח עם זה יהיו סיטואציות שאולי אני אגיד משהו נורא נורא מצומצם ומדויק ויהיו סיטואציות שאולי אני אגיד משהו שהוא הרבה יותר רחב ועוד הוא אומר לנו שבעצם הקטגוריה הזאת ניתנת לשליטה חברתית זאת אומרת שהקונטקסט הוא מאוד מאוד משמעותי ומאוד ככה ישפיע על הבחירה של הילד או של האדם ויש לה גם יכולת להשפיע על שינוי חברתי אז אני אוהבת לתת אה, בהקשר הזה דוגמה של בחורה עם מוגבלות שכלית שהשתתפה באחת מקבוצות הסינגור אה, של הקים וככה חלום חייה היה לעבוד כסייעת בגן ילדים והיה סביבה המון חוסר אמון מה פתאום, איך תהיי סייעת, את בעצמך צריכה שיטפלו בך, איך זו משימה גדולה מדי והיא מאוד מאוד התעקשה, היה גן ליד מקום המגורים שלה, היא פשוט הגיעה לשם כל יום כמעט, ביום בשעות של סיום הגן, התיידדה קצת עם ההורים, התיידדה עם הילדים, היא הכירה את הגננות ויום אחד יצאה הגננת ואמרה לה, תקשיבי יש לנו סייעת שיוצאת תחושת לידה, אולי את תרצי להחליף אותה ואותה בחורה עם מוגבלות שכלית עשתה ממש ככה פגישה עם כל הגורמים מאוד מאוד הפעילה ככה יכולות סינגור עם כל הגורמים שקשורים הדיור שלה, התעסוקה, המשפחה יצרה את המציאות שבו היא הולכת לעשות תקופת ניסיון כסייעת בגן הילדים על אף כל הקולות המפקפקים בה היא השתלבה בגן, היא השתלבה מאוד מאוד בהצלחה היא הייתה כל כך מוצחת שהיא נשארה גם אחרי שהסייעת חזרה מחופשת הלידה ולא רק זה באותו גן בסופו של דבר ביקשו להעסיק עוד סייעת עם מוגבלות שכלית ובאמת היא הביאה עוד חברה מקבוצת הסינגור והתחילו לעבוד שם ביחד אז אם אנחנו מדברים על זהות מוגבלות ואנחנו אומרים שזה גמיש ונזיל וניתן לשליטה חברתית אז כאן באמת אפשר לראות כמה על אף הכוחות השונים שהופעלו היא כן הצליחה להחזיק את התחושה החיובית ואת הידע שהיא כן יכולה לעמוד במשימה הזאת, אבל היא גם השפיעה על שינוי חברתי. היא השפיעה על שינוי חברתי של ההורים בגן, של הילדים בגן, של צוות הגן, של הצוות שבסופו של דבר אמר בואו נעשי כאן עוד סייעת כזאת, היא השפיעה גם על עוד בחורה עם מוגבלות שכלית שהצטרפה למאגר העבודה בעקבות ה... בעצם המלצה שלה וזה בדיוק המקום הזה שזהות מוגבלות מאוד מאוד יכולה להשפיע על שינוי חברתי נתתי דוגמה שהיא משפיעה לטובה זה כמובן יכול להיות לכיוונים שונים וזה באמת מאוד מאוד קשור למקום שבו האדם נמצא אז כדי להתחיל אנחנו נפגוש את ריין אומייגאד איזה oh אותה אני עושה אני אפילו לא יודעת מה איך, איך זה קרה הדברים האלה <laughs> Parents for you? Um, no, nope. I'm fine. Hey, you're walking funny. You need to go to the hospital, Mister. That's not my fault. I have a thing. It's called cerebral palsy. What's that? cerebral palsy is a disability resulting from damage to the brain before during or shortly after birth and outwardly manifested through muscular and coordination the kids screamed at me usually when i tell people i have cp they're just like gross and then they're gone. people don't really understand your disability Looks different on everybody. Simon says straighten. Oh, that asks everything to me. Hey, hey, focus. Yeah? Say that for Grinder. I love that you think I have enough self-esteem to be on Grindr. What would my profile even say? I'm gay and disabled. But I promise not to drool on you until the third day. There are plenty of drool fetishists out there. Flex your foot. I'm so fucking jealous of Bob. Hey! Brian, Bob has to use a catheter to pee. I know, it just. It must be freeing to be so disabled. Sometimes I feel like having a mild case is like being biracial. You're saying like 15 different offensive things right now. I'm just saying I'm in limbo, okay? It's like I'm not able bodied enough to be hanging in the mainstream world, but I'm not disabled enough to be hanging out with the cool PT crowd. At least. אוקיי okay, לפחות בוב יודע לאן הוא שייך אז ריין באמת ככה כוכב של סדרת נטפליקס בשם ספיישל סדרה שהוא כתב ומככב בה בחור עם שיתוק מוחין ואני באמת אוהבת לתת את הדוגמה הזאת כי זה מאוד מאוד מדבר בכלל הסדרה הזאת מדברת את הנושא של זהות מוגבלות אבל בטח הפתיחה הזאת היא עם הנפילה הקלאסית ברחוב והילד שניגש אליו ואז אומר לו יש לי a thing, משהו, אוקיי, מראה כמה הוא, זה לא, לא מתאים לו עכשיו כאילו, להתחיל להסביר, אבל אז הוא רואה שהילד לא, לא מתרצה ואז הוא זורק עליו את ההגדרה הרפואית, הכי רפואית של מה זה שיתוק מוחי והילד צורח ונעלם, שאלה האם הוא יכול להגיב אחרת, האם הוא יכול לתת הסבר אחר כנראה שכן אבל זה הנקודה שהוא נמצא בה ובאמת ככה אני חושבת שבתוך השיחה עם הפיזיותרפיסט שמטפל בו עולות הרבה מאוד נקודות של מוגבלות שהיא נראית מול שהיא לא נראית מוגבלות שהיא נראית והיא מאוד ברורה כמו בוב שהוא מתנייד בכיסא ממונה לעומת ריין שהוא רק רק טיפה צולע ואולי באמת אפשר לספר על זה סיפור אחר באמת בהמשך הסדרה מה שהוא עושה זה שהוא מגיע למקום עבודה והוא מספר סיפור אחר הוא לא מספר שיש לו שיתוק מוחין, הוא מספר שהוא נפצע בתאונה. אז גם ההתייחסות שלו באמת לזה שזה כמו להיות ילד במשפחה מעורבת, תכף ככה נגיד על המקום הזה במשפחה, אבל ברור לנו מאוד מהקטע המאוד מאוד קצר הזה של שתי דקות, שיש כאן אישו שלם סביב הנושא של מי אני, איך אני מדברר את זה החוצה, האם אני חש בנוח עם עצמי, האם אולי באמת יכולתי להרגיש יותר נוח אם זה היה הרבה יותר נראה אולי אני אפילו מקנא באנשים שהמוגבלות שלהם היא מאוד בחוץ ומאוד נראית ואני צריך כל פעם להסביר את עצמי וזאת נקודה שהיא באמת משמעותית כי יש פער מאוד גדול בין ילדים ואנשים עם מוגבלות נראית שהם נכנסים לחדר והגוף שלהם מיד מסמן מי הם לבין ילדים ואנשים שהמוגבלות שלהם היא לא נראית, או אולי נראית למחיצה והיא דורשת הסבר, ואז באמת כל פעם אותו אדם או ילד צריך להחליט לספר או לא לספר, וזאת הנקודת מוצא שאני ככה אחזור אליה תכף שוב. אז ריין אמר שהוא מרגיש כמו ילד משפחה מעורבת, ובאמת ככה המונח הבא מונח מתוך הספר של אנדרו סולומון רחוק מהעץ מדבר על זה שילדים עם מוגבלות חיים עם זהות אופקית מה זה אומר? זה אומר באמת שבניגוד לזהות אנכית שהיא עוברת מדור לדור ולילדים יש תכונות משותפות עם ההורים גם אם זה תכונות שקשורות באמת למיעוט נגיד מיעוט אתני מסוים אז כל המשפחה חווה את אותה האפליה או את אותן הסטיגמות ועוברת התמודדות דומה לעומת זאת במקרה של ילדים עם מוגבלות הזהות היא אופקית זאת אומרת שהילדים שונים מההורים שלהם בתכונה שהיא מאוד משמעותית והיא מאוד מבדלת אותם יש כמובן גם את הילדים שבעקבות נגיד האבחון שלהם ההורים מאבחנים את עצמם זה משהו שאנחנו הרבה פעמים פוגשים בשדה אבל גם אז החיים של להיות ילד נגיד על הספקטרום ולדעת את זה מגיל צעיר לעומת להיות אימא או אבא שבגיל 40-50 אה, עוברים את ההבחנה הזאת בעקבות הילדים שלהם זה, זה משחק כבר אחר לגמרי ובאמת המשמעות של זהות אופקית זה המקום הזה שלילד בעצם אין עם מי להזדהות בתוך המשפחה שלו אין לו מישהו שהוא דומה לו אין לו מישהו שעובר את אותן התמודדויות שהוא יכול להתייעץ איתו שהוא יכול אה, שיהיה לו רול מודל אפילו אוקיי עם מישהו שהוא מאוד מאוד אה, ככה מזכיר לי אותי ואני יכול לגדול אה, לאורו ובאמת המקום הזה מייצר בדידות מאוד גדולה שאנחנו כבר מלכתחילה אני חושבת כולנו יודעים בדיוק אה, שהמצב הזה של מוגבלות בעיקר מושך סביבו בדידות אז אני אתחיל ככה אה, ממש בקטנה אני אגיד באמת משהו על ההורים ועל המשפחה כי לפני שהיה ילד היו הורים שמאוד מאוד רצו את הילד הזה ובישראל באמת המסע של ההורים נמצא או מתחיל במקום מאוד שאפתני נגיד את זה כך ישראל היא אלופת העולם שיאנית מאוד מאוד גדולה בבדיקות טרום הולדה יש לזה משמעות יומיומית באמת גם על מהלך ההריון אימהות בישראל חוות לפעמים פי 12 בדיקות ממדינות אחרות בעולם ובאמת השאיפה היא לייצר את התינוק המושלם זאת אומרת שכבר במהלך ההיריון יש התכוננות מאוד מאוד גדולה לילד הזה שיגיע וייוולד ויהיה יותר טוב ממני ויצליח וזה ממש ככה מאוד הולם את האווירה הכללית של הציונות והצבר והיכולתנות ובאמת ככה מקום שהוא מאוד מאוד ברור לנו בחברה הישראלית איך נקלענו עליו אבל אולי גם אפשר לשים עליו סימני שאלה בתוך העולם המאוד מאוד רפואי ושאפתני הזה ההורים בעצם נמצאים בתוך שיח מאוד מאוד רפואי והוא בדרך כלל מאופיין בתפיסה מאוד טראגית של המוגבלות. זאת אומרת מלכתחילה כבר תוך כדי ההיריון אם עולה איזשהו חשד כזה או אחר זה נתפס כטרגדיה מאוד מאוד גדולה אני לא אשכח שהייתי בהרצאה של איזושהי רופאה והיא דיברה על ילדים עם מוגבלויות ואז היא אמרה כן ועדיין נולדים לנו ילדים עם ספינה ביפידה ולי יש חבר טוב תומר יצקן שהוא בחור עם ספינה ביפידה חי חיים מאוד שלמים נשוי עובד אמרתי לו תומר אתה יודע שעדיין נולדים ילדים כמוך <laughs> אז אע, עשינו שיחה קטנה עם הרופאה הזו אחר כך אבל זה מאוד ממחיש כמה המצב הזה וזה גם משהו שהוא מאוד נגזרת של המודל הרפואי הוא מצב לא רצוי אוקיי okay, עדיף לכל משפחה שייוולדו לה ילדים עם כמה שפחות בעיות בטח לא עם מוגבלויות וזה המקום שאנחנו רוצים לכוון אליו גם כחברה וגם כבני משפחה ובעצם אם משהו קורה ומשתנה ובאמת זה יכול להתברר לפני הלידה במהלך הלידה אחרי הלידה בשנת החיים ובשנות החיים הראשונות אז פתאום אנחנו ככה נכנסים לעולם חדש ולעולם שהוא מאוד מאוד לא מוכר לא לרוב ההורים כשבעולם הזה באמת יש שפה מסוימת יש טרמינולוגיה יש הרבה מושגים שההורים באמת לא מכירים אותם ונתתי כאן דוגמה באמת מאימא שריאנתי שהיא אמרה לי גם אנחנו לא ידענו בואי נהיה כנים מה אנחנו ידענו את ההבדל בין מפגר לאוטיסט לא לא ידענו אז באמת ההורים פתאום ככה נמצאים במקום חדש הם צריכים ללמוד המון להכיר בדרך כלל הבחנה של אוטיזם נגיד, תפתחו גוגל הכי ראשון, לא נשמע כיף, לא משהו שאפשר לשמוח ממנו ובאמת בתוך זה ההורים צריכים להתמודד עם הרבה מאוד סטיגמה מסביבם של הסביבה וגם עם סטיגמה עצמית שלהם יש על הדבר הזה שאף אחד לא הכין אותם לקראת זה שזה מגיע ופתאום באמת יום אחד יום בהיר אחד אני צריך להתמודד מול משהו שאף פעם לא חשבתי עליו או שחשבתי עליו בצורה מאוד מאוד סטיגמטית ולא ידעתי בכלל מה זה והכניסה הזאת היא ככה מקום שמייצר נרטיב מאוד מאוד מסוים עבור ההורים עוד דבר שאני רוצה להגיד זה שבעצם הסיפור הזה על הקבלה של ההבחנה על היום שהלכנו לרופא ונתנו לנו את ההבחנה והחיים שלנו השתנו מאז או התנפצו או הכל קרס באמת יש המון המון ביטויים כאלה זה משהו שאנחנו מכירים בדרך כלל מהסיפור של ההורים ובאמת התקשורת הישראלית מאוד אוהבת סיפורי ההורים ומאוד ככה חוזרת על הסיפור הזה על איך הכל קרס ואיך אותו ההורי יצליח להשתקם מן ההריסות אבל הסיפור הזה הוא גם סיפור של הילד אנחנו לא מכירים בכלל איך, איך הילד קיבל את ההבחנה אוקיי האם הוא נורא נורא התאכזב מעצמו שהוא כזה הוא ציפה שהוא יהיה ילד אחר האם זה משהו שהוא טוב לו לדעת את ההבחנה, אולי זה דווקא פוגע בו, כמו שהרבה מאוד הורים חששים, וכאן באמת נעבור למקום של הילדים, איך הילדים מתייחסים לעצמם ואיך הילדים מתייחסים למוגבלות שלהם. אז אמרתי התחום שלי לימודי המוגבלות באמת התחיל מפעילות וכתיבה ושיח מאוד ענף בין אנשים עם מוגבלות בוגרים אוקיי? Okay, בתוך לימודי מוגבלות בשנים הראשונות לא היה שום מקום לשיח על הילדים אנחנו מדברים עכשיו על עצמנו, על הבוגרים, על החיים שלנו, מה ילדים עוד פעם בנוסף לזה אני חייבת לשים את העובדה שרוב האנשים עם מוגבלות 80% אחוז המוגבלות קרתה בחיים הבוגרים שלהם הם לא נולדו כאלה וזה גם פער מאוד משמעותי זה אחר לגמרי להיוולד עם מוגבלות לעומת באמת שהיא מופיעה מתישהו במהלך החיים אם זה פציעה אם זה מחלה אם זה תאונה להתחיל לחוות מוגבלות בגיל 18 אחרי 18 שנים של ילדות נורמלית so called זה עולם אחר מאשר לעבור את כל הדרך יחד עם זה באמת ככה, השנים האחרונות יש טיפה יותר מחקרים על הנושאים ששורים לילדים עם מוגבלויות ואחד מהם באמת ככה מציג עשה מחקר שישבה בין עמדות של הורים, אחים וילדים עם מוגבלות במשפחה ולמרות שהם הראו שהתפיסה של ההורים הייתה בדרך כלל תפיסה טראגית שמחוברת למודל הרפואי הם הראו שלילד וגם לאחים שלו ולאחיות שלו יש תפיסה שהיא הרבה יותר עובדתית לגבי המוגבלות זאת אומרת היא נעדרת את המאפיינים הטראגיים, הילד לא מאוכזב מעצמו שהוא לא נולד ילד רגיל כפי שההורים שבאו עם ציפיות מאוד גדולות זה מי שהוא והוא מכיר את המוגבלות, הוא גדל לתוכה, שבאמת בדרך המון המון אנשים מתווכים לו את המידע על הדבר הזה, על מי הוא. הוא מקבל כל הזמן מסרים, לפעמים מקיפים, לפעמים מאוד מאוד ישירים. אחד המקומות שבהם באמת הילד מקבל מסרים על המוגבלות שלו זה באמת המקום של הטיפולים, וזה בדיוק איפה שאתן פוגשות את הילדים והילדות ואנחנו יודעים שילדים וילדות עם מוגבלות באמת נמצאים הרבה מאוד שעות בשבוע בטיפולים ועל זה גם יש מחקר שבעצם הראה שיש לזה השפעה על הדימוי העצמי גם ברמה הזאת של באמת לעומת ילדים רגילים שיש להם זמן לשחק לככה משחק חופשי בילוי הילדים עם מוגבלות עוברים באמת הרבה בדיקות שכרוכות במתח, חווים לפעמים מתח של ההורים, נמצאים באמת בסיטואציות לא פשוטות. אני תמיד נותנת דוגמאות על הבת שלי, אז למשל הבת שלי הייתה צריכה לעבור טיפול אצל קלינאי תקשורת כדי לבלוע, אוקיי? לבלוע? מי צריך ללמוד לבלוע? כאילו זה בסיסי, נכון? אוקיי? יש פה מספיק קלינאיות כדי להגיד שלא. אבל תחשבו באמת מה זה בשביל ילדה בת שמונה להגיע לחדר שהיא סגורה בו עם מישהי מבוגרת שהיא צריכה לאכול לידה מעדן והיא עושה כל מיני נגיעות ומדריכה אותה שוב ושוב ושוב ועוד שבוע ועוד שבוע זה מקום שסופגים בו מסרים על הדימוי העצמי אני חושבת שילדים שבאמת נמצאים באינטראקציות טיפוליות כל כך הרבה ועל דברים שהם באמת לפעמים הבסיס ללכת לבלוע אוקיי אני לא אפילו עולה לדרגות של לקרוא אבל הדברים הבסיסיים יש כאן מסר שמחלחל אל הילד מאוד מאוד ואנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון עכשיו נקווה שגם זה יעבוד אז אני אראה כאן קטע ממש קצר מתוך ראיון עם נורמן קונס Eh, שנקרא הצד השני של הטיפול נכות נורמליות ועריצות השיקום הטקסט המלא eh, שעומד מאחורי ההרצאה הקצרה הזאת שכמו שאתם רואים קיימת ביוטיוב eh, נמצא במקרא של לימודי מוגבלות והוא טקסט ככה מאוד מאוד חזק אז אני ממליצה להכיר מי שלא מכיר אבל אנחנו עכשיו נכיר את נורמן ונקווה שזה יעבוד And the physical therapist would walk up to me and say, Walk up the stairs. I'd go, Why? <laughs> the stairs don't go anywhere. <laughs> it was never mind, walk up the stairs. Okay, so I kept the top of the stairs, and then the physical therapist would say, Good, now walk back down the stairs. Oh, now wait a minute. <laughs> if you didn't want me to be up here in the first place, I said, yeah, I should walk up here. And she said, because you want to walk better, don't you? I didn't know very so I said, yeah. And what I learned at that moment, was that was not a good thing to be disabled. What I learned at that moment was that if I wanted to be accepted, if I wanted a good life, if I wanted you know to have a job and a relationship, all that could be my all I had to do was get over my disability. And the more I could Lessen my disability, the better my life would be, and I really believe that. What I did was I linked ability with opportunity. I believe the more able I could become, the more opportunities I would have in my life. So I then turned into the kid that physical therapists only see in their dreams. We have a friend who lives in Courtney, who had, post, who had polio as a child. And she describes this as the Nazi in her head. And with truth, I, I sort of developed this little Nazi stormtrooper inside my head. He said, why? Go up the stairs, raise your head, do this, do that, do that. I was bound and determined <coughs> that I was going to beat my disability. And what I did was I declared war on my body. My body was the enemy. So if the physical therapist wanted me to do 10, 10 repetitions of a certain exercise, I did 20. If she wanted me to hold some precarious balance position for 20 seconds, I held it for a minute. I was determined that I was going to beat my disability. I was going to conquer it because I didn't to the opportunities in my life. אז אני חושבת שזה ככה מאוד ממחיש כמה בעצם, גם אם זה לא שם, גם אם הטיפול הוא מאוד מאוד מיטיב, לילד עוברים מסרים. ואולי אחד המסרים הוא באמת זה שצריך לנצח את המוגבלות, אוקיי? צריך להשתפר, צריך ללכת כמה שיותר טוב, צריך להתקדם, יש יעדים, צריך לעמוד ביעדים, לא כדאי לאכזב אף אחד, גם לא את ההורים וגם לא את המטפל, וזה משהו שהוא מאוד ככה מוטמע בחוויות החיים של ילדים עם מוגבלות, אחד המחקרים החמודים על ילדים עם שיתוק מוחין, זה מחקר ששאלו אותו, שאלו את הילדים בו <coughs> מה הם יהיו שהם יהיו גדולים ואז הם אמרו, מה זאת אומרת, אנחנו נהיה יל... נהיה כאילו רגילים, נהיה בלי המוגבלות. ושאלו אותם, למה? אז הם אמרו, דבר ראשון, אנחנו עושים עלי פיזיותרפיה, בסוף נלך רגיל, אוקיי? אז לפעמים זה גם משהו שיכול להכניס איזושהי תפיסה כוזבת, או תפיסת שווא, לתוך המיינד של הילד. הסיבה השנייה שהם אה, אה, אמרו, זה שהם לא נתקלו במבוגרים כאלה אז זה כנראה עובר כשמתבגרים ואת זה אה, זכינו לשמוע גם במחקר שעוד מעט אני אספר עליו שהוא מחקר באמת על הנושא של חשיפת ההבחנה אה, של הורים בפני ילדים אוטיסטים כשאחד ההורים סיפר לנו שהבן שלו שאל אותו אבא כשהיית קטן היית ילד אוטיסט אז ברור לנו שהילד הזה מבחינתו יש לו איזושהי תפיסה שאוטיזם זה משהו שיכול להיות לילד אבל הוא עובר כשגדלים וכנראה אולי הוא עובר כי מטפלים בו ואולי באמת החלק השני זה כי פשוט הוא לא מכיר אף אחד שיש לו את הטייטל הזה בין הבוגרים שמלווים את החיים שלו. טוב עוד דבר עוד דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי בחיים של ילדים עם מוגבלויות הוא באמת וגם בחיים של המשפחות שלהם ושל ההורים הוא העניין באמת של ייצוג איפה אנחנו רואים עוד ילדים כאלה אמרנו ילדים עם ה-CP במחקר אמרו אין בוגרים כאלה זה עובר כי אנחנו לא מכירים כאלה בוגרים והם לא סתם אמרו את זה אמרו את זה כי הם באמת לא ראו ייצוג לעצמם אף פעם בשום מקום ובאמת לאורך הרבה מאוד שנים אד, המדיה הייתה נראית כמו באיור מצד ימין שבמרכז באמת עומדים היפים והאמיצים והחזקים והבלונדינים אותם אפשר לראות ובשוליים מי שפחות נעים לא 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 למה שהוא יהיה על המסך לא אנשים עם מוגבלות זה לא היה בפרונט תחשבו לעצמכם בראש כמה פעמים יצא לכם לראות אדם עם מוגבלות בתקשורת במדיה מעט מאוד בטח לילדים עם מוגבלויות אבל אנחנו רואים שינוי כן זה משמח היא, ובאמת ככה אחד האירועים הכי מסמכים שהיו השנה זה ההשבעה של חברת הכנסת אשר לפינטו שהיא חרשת בכנסת רואים את התמונה שהיא מסמנת אני נשבעת ובעקבות הרגע הזה פתאום היו מלא כתבות על ילדים עם מוגבלות ילדים חרשים שאומרים וואו יש לנו רול מודל יש לנו לאן לשאוף אנחנו עולים להגיע הכי רחוק הנה יש לנו דוגמה אז זה ככה סיבה ששמתי את שירלי ובאמת אני חושבת שזה שינוי שהוא מאוד אמיתי זאת אומרת זה משהו שהוא כאן הוא באמת הוא בכנסת לעומת זאת אפשר לראות שינויים גם בסדרות האוויזיה גם בספרות אז יש במפרץ ההרפתקאות את הכלב רוקי שמתנייד עם גלגלים שבאמת ככה יש לו גם רכב מותאם, אני חושבת שזה מסר בכלל מפרץ ההרפתקאות יש שם הרבה מאוד מסרים אבל ספציפית ההכנסה של הדמות הזאת עשתה הרבה שמחה בלב להרבה ילדים עם מוגבלויות וגם בספר קרמל יש דמות שנקראת ויש שהוא בעצם דמות של ילד אוטיסט שבא בעקבות באמת הבן של הסופרת מאירה גולדברג ברנע ככה שאני חושבת שילדים היום שגדלים עם מוגבלות אז יש להם טיפה יותר ייצוג בפמיניזם אומרים you can't be what you can't see אוקיי okay? אז זה חשוב מאוד שכן הילדים יראו שזה לא רק הם שזה לא רק הסיפור שלהם שזה לא רק הם עם המצב הזה אלא באמת גם לפגוש אבל גם להכיר באמת אם זה ספרי ילדים ואם זה מדיה ואם זה תוכניות טלוויזיה ואם זה סרטים אז בהחלט יש היום יותר וזה משהו שהוא ככה משמח כי אני חושבת שילדים שיחיו לתוך המציאות הזאת כבר כן יוכלו לזהות דמויות שהן דומות להם לפתח שאיפות וזה באמת ככה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי הדבר הבא הוא מסר שאנחנו מאוד מאוד מכירות ומכירים שנאמר לילדים המון המון פעמים וזה המסר של תהיה כמו כולם אז המונח הזה או השתי מילים האלה כמו כולם זה משהו שככה התחום שהגעתי ממנו זה מחקר על סטודנטים עם מוגבלויות זאת אומרת הם היו חבר'ה צעירים בדרך כלל הגיעו לאקדמיה בגיל 19-20 וסיפרו לי על החיים שלהם ובאמת אחד הדברים שכל הזמן חזר על עצמו זה היה ההורים שלי אמרו לי אתה חייב להיות כמו כולם, אתה חייב להיות כאחד האדם, אתה צריך להיות כמה שיותר רגיל, אוקיי? המסר הזה ייתכן ויש בו יתרונות, אני חושבת שהוא בעייתי היות והוא מייצר איזשהו דיסוננס, אוקיי? מצד אחד אנחנו אומרים לילד אתה כמו כולם, מצד שני הוא יודע והוא גם יודע את זה עובדתית שהוא לא כמו כולם, שהוא אחר ואז כשיש שתי חוויות כאלה מצד אחד דרישה מאוד מאוד גדולה להיות כמו כולם שבאה מההורים שנמצאת בחדר הטיפולים שנמצאת לפעמים בגן או בכיתה ולעומתם מציאות באמת אחרת שהילד שונה נראה שונה ברור לכולם בכיתה שהוא שונה הוא באמת מסומן ומתויג וזה כל הזמן זאת אומרת זה לא ש... זה נהדר הוא מפסיק איזשהו כל הזמן הוא הולך עם השוני הזה והמסר הזה של כמו כולם באמת הרבה פעמים מאוד מאוד משתלט על השיח והבעיה במקום הזה זה שברגע שאנחנו אומרים לילד עם מוגבלות תהיה כמו כולם אנחנו קצת מבטלים לו את המקום של לפתח זהות מוגבלות חיובית כי אמרנו זהות מוגבלות חיובית אומרת אוקיי זה מי שאני אני שולט במתי להציג את זה, מתי להסביר באריכות, מתי בקצרה, מתי אולי בכלל לא, אבל זה משהו שהוא שלי, וזה משהו שאני לא שונא אותו. ואני חושבת שבאמת אחד הדברים הכי מורכבים, וככה גם את זה אני רואה יותר מהפרספקטיבה של הבוגרים לילדים, כי לא פגשתי את הילד שאמר לי אני שונא להיות ילד עם מוגבלות, אבל כן פגשתי את הבוגר עם גם אנשים עם מוגבלות חדשה אבל גם כאלה שולחים מוגבלות מהילדות שלהם והמקום הזה הנרטיב שגם נורמן קונס אמר אני במלחמה נגד הגוף שלי להחזיק כל הזמן מלחמה בראש אפילו ברמת הנרטיב גם אם זה לא בפרקטיקה היומיומית זה מקום שהוא קשה זה מקום שהוא מתנגש ובגלל זה אני מאוד אוהבת הציור הזה של דוב קוטב עם הפינגווינים הוא מנסה להיות פינגווין אבל הוא עדיין דוב, אי אפשר לפספס את זה, הוא לא כמו כולה, הוא דוב והם פינגווינים. וזה משהו שאני חושבת שככה באמת בעבודה מול הורים מאוד צריך לעבוד על זה, לשכלל את המסר הזה, זאת אומרת להחליף אותו במשהו אחר. זה שאתה לא כמו כולם זה לא אומר שאין לך זכויות שוות, אוקיי? אתה שונה ויש לך זכויות אפילו לפעמים אולי יותר, לא יש לך שיחה עם ילד בן 13 Uh, שמתנייד בכיסא גלגלים לפני הקורונה uh, היה את האירוויזיון והוא הלך לאירוויזיון וישב במקום הנגיש והוא הביא שני חברים שלו, אוקיי? זה היה מבחינתו הרגע הגדול של חייו הוא כמו סלב, הוא יושב מקדימה ב-VIP מביא איתו את החבר'ה, אוקיי? עכשיו כולם יודעים בכיתה שאם רוצים לראות הופעות ממקום שווה אז כדאי להתחבר איתו זה היה ממש רגע של העצמה מטורפת בשבילו וזה בזכות זה שהוא לא כמו כולם שיש לו זכות אחרת אוקיי שהוא גם מימש אותה לא תמיד זה קורה זאת אומרת באמת המקום הזה של גם להבין איפה הזכויות שצריך לממש זה גם נושא שהוא שלם והוא מורכב כדי ככה להעמיק עוד יותר בתוך הנושא הזה של ההסתרה או החשיפה אני מביאה כאן ציטוט קצר של איתן בעילום שם זאת אומרת שם בדוי איתן איתן היום פסיכולוג קליני ויענתי אותו באמת בתוך הדוקטורט שלי בחור עם לקוט ראייה ממש עם תעודת עיוור אבל כן שרידי ראייה מאוד פונקציונליים והוא אמר הניסיון שלי להיות ילד רגיל ולהשתלב עובד בדרך לוגית לא לוגית כלומר אם אני אסתיר את המוגבלות שלי אני אהיה כמו האחרים ואם אני כמו האחרים אני יכול להתאים יש לך תחושה כזאת שיש לך איזה דפקט ואתה פשוט רוצה להסתיר אותו. אז אני חושבת שהמילה הזאת דפקט מראה בדיוק כמה ילדים עם מוגבלות אוהבים את המוגבלות שלהם, אני חושבת שזה ללא ספק לכל ילד עם כל הגישה העובדתית עדיין יש רגשות מורכבים כלפי זה ויש שאלות ויש התמודדויות ובאמת במקרה הזה כשהמוגבלות של איתן הייתה נראית ולא נראית, זאת אומרת לא נראית ברמה של צורת העיניים שלו, אבל בטח שנראית ברמת התפקוד שלו, זה יצר לו איזשהו דיסוננס, אוקיי? להסתיר, להיות כמו אחרים, כן להתאים, לא להתאים, אם אני שם את זה בחוץ אז אני מפסיק להתאים, אני מעדיף להסתיר, ומתוך המקום הזה, ובאמת עם עוד הרבה מאוד ציטוטים אחרים ורעיונות עם סטודנטים עם לקויות ריאה ועיוורון פתאום נגלה לי הארון, אוקיי? הנרטיב הזה של אדם שמבחינתו צריך להסביר את הזהות שלו, הוא יכול לבחור, הוא יכול לבחור אם להישאר בתוך הארון, להסתתר, לשחק אותה הנורמלי הרגיל, עם, או לבוא בגאווה עם זהות מוגבלות חיובית ולהגיד כן, זה מי שאני וזה סבבה וזה לא קורה בגיל 10, 11, 12, זה לוקח באמת אה, הרבה שנים, אבל בעצם הדבר שאני רוצה שתיקחו זה אה, ההבנה הזאת שבאמת החיים עם זהות מוגבלות לילדים בתוך משפחה, כשאין להם עם מי להזדהות, כשהרבה פעמים לא פוגשים את קבוצת השווים, אה, זה מצבים שמייצרים קושי בהבנה ובהבניה של הזהות הזו כמשהו שהוא יציב, של אוקיי אני יודע מי אני וזה מי שאני ובאמת הדילמות שקשורות לארון הן דילמות שקשורות לארון לספר או לא לספר לחשוף או להסתיר מתי כדאי לספר זה הדילמות שהבוגרים עם מוגבלויות דנו בהם זאת אומרת באמת מתי אני אספר איך אני אספר למי כמה אני אספר על זה בדייט הראשון השני השלישי לפני וכשבחנתי ככה את הדילמות האלה לעומקן הבנתי שזה לא דילמות שרק שאחות לבוגרים, זה דילמות שגם שאחות הרבה פעמים להורים לילדים עם מוגבלות שבאמת בגיל מאוד צעיר הילד אובחן עם x y z לא כל כך משנה מה, הילד גדל לתוך המוגבלות, חווה הרבה מאוד דברים אבל אף פעם לא אמרו לו את הדבר הזה, אוקיי? אמרו לו זה, זאת ההגדרה, זאת ההבחנה, זה מה שזה אומר לגביך אל היכולות שלך אל החוזקות שלך אל הדברים שקשה לך איתם זה ממש ככה חבר אני חושבת להרצאה הבאה ובאמת בתוך העולם הזה שהתחלתי להיות כפי שאומרים חבריי חוקרת ארונות ופתרונות אחסון התחלנו מחקר מאוד מאוד מעניין לפני הקורונה שבו באמת רצינו להבין יותר טוב את הנושא של חשיפת ההבחנה במקרה של ילדים מהמגוון האוטיסטי וככה זה התחיל האמת לומר את האמת הרגע בו השתכנעתי שחייבים לעשות את המחקר הזה היה באולם הזה ב-2018 קיימנו יום מיון לכבוד עשרים שנים לחוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות הבאנו שני סטנדאפיסטים סטנד חבר'ה על הספקטרום שהופיעו כאן ואז בצחוק הם אמרו כן ויש חבר'ה שבכלל לא יודעים עד גיל שמונה עשרה כשכל הכיתה מקבלת צו ראשון ורק הם לא ורק אז מספרים להם עכשיו הכרתי סיפורי הסתרה וארון לא הכרתי עד גיל שמונה עשרה, הכרתי עד גיל שתים עשרה, ארבע עשרה, ליוויתי קצת משפחות, וזה פשוט כאילו באמת עצר את נשימתי להבין שיכול להיות אדם עם מוגבלות שעד גיל שמונה עשרה לא יודע כלום על ההבחנה שלו, היא נסגרת ונשמרת בתוך אהרון, אמרתי אוקיי, שני דברים חייבים לעשות, אחד זה להבין יותר טוב את ההורים, מה הסיפור שלהם, למה כל כך קשה להם לספר, הרי הם טבועים בתוך זה מהיום ש... שהילד אובחן הם באבחנה הם בטיפולים הם בדאגות הם בוועדות שילוב זה כל הזמן שם איך הם לא מספרים לילד ודבר השני זה מה זה עושה לילדים עצמם מה זה אומר מה, מה קורה לילדה או לילד שמעביר כל כך הרבה שנים כשמוחזק סוד כל כך גדול בתוך הבית ולא מדברים עליו ופתאום זה יוצא ובאמת המחקר שאנחנו אה, עורכים כאן בקרינה האקדמית הוא בצוות מאוד אה, כיפי של אה, אני אה, אורית קסל שהיא מרפאה בעיסוק דוקטור נילי לוי שהיא קליננית תקשורת ותמיר גבאי שלא יודעת אם הוא כבר פה עוזר המחקר שלנו שידבר גם בפאנל היא, אה, עוסק בשני הדברים האלה זאת אומרת מצד אחד אנחנו עושים קבוצות עם הורים מצד שני אנחנו מראיינים וגם עושים קבוצות עם חבר'ה בוגרים ככה בגילאים צעירים יחסית על הספקטרום על הסיפור שלהם מה קרה כשלא ידעתם? כמה שנים לא ידעתם? איך גיליתם? אוקיי, באיך גיליתם דרך אגב יש הרבה אפשרויות מי מצאתי את האבחון על השידה וישבתי וקראתי אותו בעצמי ולא הוצאתי מילה אחר כך שנים מול ההורים שלי על זה, אוקיי? היו שני חבר'ה שזה הסיפור שלהם שנים, אוקיי? הם בני עשרים פלוס לא היה שיחה לא הייתה שיחה על הדבר הזה בבית עם, ובאמת מה שיש כאן על השקופית זה איזשהו מיפוי ראשוני ומתפתח אבל אני מקווה מאוד שיהיה עוד מעט בחוץ כבר כמאמר על מה הסיפור של ההורים. אני אסתכל כמה זמן יש לי, אוקיי יש לי ממש מעט זמן אנחנו נסיים ממש עוד מעט. ראיינו הורים, עשינו קבוצות מיקוד עם הורים ובאמת אחד הדברים שראינו כל הזמן בקבוצות מיקוד, דבר ראשון זה שכמו כל סיפור של ארון הדילמות הן ספירליות הן מאוד קשורות אחת בשנייה זאת אומרת זה מוצג כאן אחד על גבי השני אבל זה הרבה יותר ספירלי ובאמת ככה מתכתב. בתוך הדילמות ובתוך הנושאים שההורים העלו הצלחנו הם... למער חמישה נושאים עיקריים ובאמת בכל נושא היו את הגורמים המקדמים גורמים שבאמת ההורה אמר בגלל זה כדאי לי לספר ואת הגורמים המעכבים את הגורמים שבגלל ההורה אמר עזבו לא עדיף שהוא לא ידע אז השכבה הראשונה ואני חושבת שזה אמנם דילמות של הורים לילדים במגוון האוטיסטי אבל זה מאוד רלוונטי גם להורים אחרים זה המקום של אם רואים רואים לא רואים יודעים לא יודעים שיראו את הילד שלי ידעו משהו שהוא או שהוא נראה ממש בסדר ובאמת אה, הייתה, היה את המקום של ההורים שלא רואים עליו כלום הוא מאוד גבוה אה, ואז אם לא רואים באמת לא צריך לספר שום דבר לעומת זאת אם כן יש איזשהו פער בין אוקיי okay, הילד נראה רגיל אבל התפקוד שלו רואים שמשהו שם שונה אז זה כבר משהו שככה מקדם את הסיפור את החשיפה. הדבר השני שמאוד מאוד הטריד את ההורים זה המקום של המילה הזאת שני דברים המילה עצמה שהיא מילה לא מובנת איך מסבירים לילד בן אחת עשרה מה זה אוטיזם ילד עם קשיי תקשורת לא מבין כל כך גם ככה אולי בכלל לא נדע מה הוא הבין מתוך זה אז המילה עצמה והפירוק שלה מאוד הטריד את ההורים והחלק השני הסטיגמה שקשורה למילה אוקיי ספציפית בעניין של הספקטרום באמת שינוי ההגדרה והכנסה של האספרגר פנימה מאוד מאוד כואב להורים הם מעדיפים שאפשר להגיד שהילד שלהם אספרגר ולא אוטיסט ומעבר לזה באמת מהצד השני אנחנו כולם יודעים שהמילה הזאת היא כן נאמרת וכן נמצאת בשימוש לצערנו בהקשרים של... שליליים הרבה פעמים כקללה וזה משהו שההורים דאגו ממנו ואמרו רגע לא רוצה שהילד או הילדה שלי יפגשו את המילה הזאת פעם ראשונה בחיים שלהם כקללה אני חייב להכין אותם קודם להסביר להם שידעו שזה לא דבר שלילי שידעו באמת מה זה וזה באמת היה המקום שכן קידם את ההורים לספר לילד עוד דבר שהוא מאוד משמעותי זה המקום של כמה זמן עבר מאז ההבחנה העניין של Uh, המוטיב של הזמן והחששות שקשורות אליו אז באמת לגבי ילדים צעירים יותר ההורים מאוד חוששים שהילד לא בשל שעוד לא הגיע הזמן שהוא יעשה רווח משני יגיד אה ah, אמרתם לי שאני אוטיסט סבבה אין לי מיומנויות חברתיות אני נשאר בבית לא הולך יותר לקבוצות תודה רבה אני בפלייסטיישן סלמת uh, אז זה מאוד הטריד את ההורים החשש מרווח משני אני כבר כן יכולה להגיד מממצאי הבוגרים שראינו ארבעים בוגרים ממש אין שום תיאור של רווח משני להפך תיאור של האבחנה כמשהו שמאוד מגייס אותם אה, להתמודדות מול אה, הסיטואציות מול הקשרים טיפוליים היא אה הבנה הרבה יותר טובה של העצמי אז זה חששות שהם אה, ככה יש בהם פער אה, בין המקום של ההור למקום של הילד מהצד השני ההורים אה, מפח, מפחדים שיהיה כבר כאילו זה ייקח יותר מדי זמן אוקיי okay, כבר ילד בגיל ההתבגרות גיל ההתבגרות הוא גם ככה סוער עדיף לספר לפני עדיף כן שאני אזדרז ויש חשש באמת מחשיפה מאוחרת אני חושבת שגם החשש הוא מלהסתיר להחזיק סוד זה דבר קשה להחזיק סוד מול הילד שלך כשאחרים לפעמים יודעים וזה הקומה הרביעית מי שיודע ומי שעדיין לא יודע זה עוד יותר קשה כי לפעמים אז האחים בבית יודעים והיו לנו הורים שאמרו אני כל כך מקווה שהאחות שלו בת העשר תספר לו על זה ואני לא אצטרך לספר אז פחות מוצלח להעביר את התפקיד לאחים אבל בהחלט יש מקום מרכזי בלנהל את הדבר הזה כשמי שכבר יודע בדרך כלל מקדם מרכך מאפשר את השיח חלק מההורים למשל אמרו סיפרנו לאחים וזה התקבל כל כך טוב זה שחרר משהו בבית אז עכשיו אנחנו מבינים שצריך לספר גם לא. מהצד השני באמת מי שלא יודע שאומר עוד כאילו סוגרים עוד איזושהי מעטפת את, ה, את הסוד הזה ובאמת דבר שמאוד מטריד את ההורים זה באמת אוקיי ואז אני אספר ואז הילד יצטרך לספר איך הוא יספר איך הוא יוכל לספר את זה לאחרים זה משהו שהוא באמת מאוד מאוד מטריד. בקומה החמישית נמצא מקום של הנרטיב, צריך בכלל לספר? כן צריך לספר כי אחרת בחיים לא נהיה בזהות חיובית זה בדיוק הסתרה זה מקום שגורר אחר כך גם שנאה כלפי המקום הזה אז כן אנחנו בעמדה שצריך לספר אבל איך אני אספר ובאמת להורים היו המון המון שאלות פרקטיות וכאן אני מגייסת אתכם כי היו לנו גם הורים שאמרו אני ארבע שנים בטיפול פסיכולוגית אצל אה, מטפלת רגשית ואנחנו ארבע שנים מתלבטים אם לספר לו או לא אוקיי או הילד כבר בטיפול לא יודעת שנתיים והוא שאל בחדר הוא שאל את הפסיכולוגית אני אוטיסט והחלטנו עדיין לא לספר לו אוקיי אם ילד כבר שואל הוא כבר שם אז לא לספר זה, זה בעייתי באמת בגורם המקדם כאן היה, הייתה אמירה מאוד מאוד חשובה להורים שהם לא מספרים בשביל החברה והם לא מספרים אה, בשביל לצאת בסדר הם מספרים כי ברור להם שרק אחרי שהם יספרו לילד שלהם יהיה סיפור שלם על עצמו וזה אני חושבת משהו שתכף נוכל לראות ככה בציטוט שאני אסיים איתו אז, אה, הציטוט הזה הוא מראיון עם שלי מרואיינת שם בדוי שלי אובחנה עם אוטיזם בגיל שנתיים וחצי היא נחשפה לאבחנה שלה בגיל שמונה עשרה בשיחה עם הפסיכיאטרית שלה בשיחה מאוד הדוקה ושלא היה לה הרבה זמן לפתוח את זה ושאלנו אותה באמת אך היא הרגישה אז היא אמרה יש לי כעס על ההורים שלא סיפרו ועד שהם כבר סיפרו הם לא עשו את זה בצורה מספיק מאורגנת כי הם תכננו לספר לי את זה ביחד, גם ההורים וגם הפסיכולוגית שליוותה אותי באותן שנים, לעשות את זה בצורה יותר הדרגתית, לא להפיל את זה בבום. הדבר השני שאני זוכרת זה סוג של בכי משולב עם תדהמה. ככל שניסיתי לקרוא יותר, ראיתי שיש יותר ויותר דברים שאני יכולה להסביר באמצעות ההבחנה. זה היה שלב של הזדהות מוחלטת, היה כרוך בהרבה כאב. אז ברור לכם שכאן יש כמעט 16 שנים של הסתרה וחשיפה מאוד לא מותאמת זאת אומרת לא פלא שהיא נותנת טיפים היא אומרת תעשו את זה מאורגן תעשו את זה ביחד תעשו את זה הדרגתי אל תפילו עלי על זה בבום ביום אחד ובאמת המקום הזה של אה, הדרגתיות ולפעמים כן להתחיל מלא להנחית המילה הגדולה אבל להגיד לילד משהו מותאם בכל גיל בכל שלב בלי לבזבז המון המון אנרגיות על ההסתרה היא, זה משהו שהוא מאוד מאוד קריטי. נסכם אז ככה אמרתי המודלים של זהות מוגבלות הם חדשים היום יש יותר כתיבה על זה אנחנו יודעים שבאמת רוב המודלים נראים די דומה למרות שיש מודלים שונים אבל הם מודלים שהם התפתחותיים הם מדגישים את זה שבאמת לאנשים עם מוגבלות יש תגובות שונות בתחומים שונים ובהקשרים משתנים המקום באמת של הקונטקסט בדרך כלל וכאן זה חשוב בנושא של ילדים בדרך כלל השלב הראשון זה התנגדות למוגבלות ותפיסה שלילית שלה ככה זה מתחיל וזה הסיפור ואני לא חושבת שיצא לי לפגוש אף אחד אף פעם כולל את עצמי שלא עבר את השלב הזה שהוא שונא, שונא, לא אוהב את המוגבלות, חושב שזה חרא, היה עדיף להיות אחרת, היה עדיף אבל אי אפשר. בהמשך אחרי השלב הזה שהוא באמת שלב שהוא קשה יש היכרות עם קבוצה של אנשים עם מוגבלות וכאן זה סימן שאלה יש היכרות או אין היכרות? יש לילדים שאתה מטפלות בהם היכרות עם ילדים דומים להם או לא? אז כשיש את ההיכרות באמת יש עלייה בתחושת השייכות ובביטחון העצמי ובעצם האדם מנסה כל הזמן לייצר הקבלה בין הזהויות שלו גם הזהות האותנטית וגם הזהות המתויגת שבאמת הצטמצמות לזהות המתויגת יכולה להיות מאוד מאוד בעייתית ואחרי אנחנו רוצים באמת לייצר איזשהו משהו שהוא הרבה יותר הוליסטי הדוגמה הזאתי מראה לנו מרואיינת אחרת אני בכוונה הבאתי את את הנשים המרואיינות להראות שבאמת אוטיזם זה אה, עדיין נתפס משהו של בנים אה, וזה באמת משהו שמאוד מקשה את חייהם של הורים לבנות. המרואיינת הזאת בת שבע עשרה באמת קטגוריה של מרואיינות צעירות מאוד שלנו היא אה, אובחנה בגיל 14. היא אובחנה אחרי הרבה מאוד שנים שהיו לה איבחונים אחרים בגיל 14 החליטו שזה אה, שזה זה, שזה אוטיזם ובאמת היא נחשפה לאבחנה על יד ההורים שלה חצי שנה לפני שראיינו אותה והיא אמרה הרגשתי שזה לקח את כל המיליון דברים האלה שהיו חלק פנימי שלי וחיבר אותם לדבר אחד הגיוני ואמיתי שיש עוד אנשים שהם עם דברים דומים זה לא סתם משהו שרק לך יש ואתה לבד עם זה וזה משהו שאפשר למצוא לו פתרונות ולהתמודד איתו באופן יותר אמיתי מגובש ושיהיה לך יותר טוב כי בעיקרון המטרה לדעתי עם אבחונים זה לא סתם לתת שם למשהו אלא המטרה בזה היא לתת שם לקושי כדי לדעת שאפשר למצוא לו פתרונות ושיש עוד אנשים שגם להם יש קשיים שנובעים מאותו הדבר אז אם ככה עסקנו בזהות מוגבלות ובזה שיש לה אה, נתח שלם שמושפע מההיכרות שלנו עם, עם ילדים ואנשים עם מוגבלויות שהם דומים לנו המרואיינת הזאת באמת הכירה עוד הרבה אנשים וככה כשהיא קיבלה את ההבחנה זה כבר נחת לתוך איזה מקום שהיא ידעה שיש לה חברים אוטיסטים ואיך זה נראה ואיך זה מתנהג היא גם הרגישה מאוד דומה להם זה בא באמת כאילו במקום שכמו שהיא אומרת לקח את כל המיליון דברים האלה ושם אותם כמשהו אחד שהוא הגיוני ותשימו לב שהיא פעמיים חוזרת על העניין הזה של העוד אנשים אז היא באמת ברת מזל שהיא מכירה עוד אנשים תחשבו על כל אחד מהמתוקלים שאתם עובדים איתם, האם הוא מכיר עוד ילדים כמוהו ואם לא, איפה אפשר לייצר את ההכירויות האלה? זה בהחלט משהו שהוא משנה מחשבה. אני אסיים עם הציטוט של צעיר מרואיינים שלנו, מרואיין בן 13, שבאמת מבחינתי, שאל, אנחנו שואלים איך, איך להסביר, איך להסביר לילדים על ההבחנה והוא ענה כאן תשובה מאוד כללית שגם פשוט מתאימה ליתר המוגבלויות. הוא אמר צריך להסביר לו ממש בעדינות, להסביר לו את זה כאילו זה משהו טוב. ועוד משפט חשוב שצריך להגיד לפי דעתי זה אתה תלמד להבין שזה חלק ממך. צריך להסביר לו שזה חלק ממנו. זה לא משהו שהוא נעלם. ונראה לי שזה די מי שאני. אז אני אסיים עם הציטוט הזה ותודה רבה